שעברים למיניהם. כל מיני שעברים למיניהם שעושים שטויות, ושלמה מוריד אותם, למרות שהוא הקטן, הוא מוריד אותם כדי לייצב את המלוכה. כי השעברים האלה פוגעים בשלטון, ושמעתי בדיוק עכשיו. אחרי כתבת שלי, אז בדרך שמעתי, זה אלוף אחד לשעבר, שחושב שצריך להכניס, הוא הסביר לה שדר של בגלי ישראל, אז לפחות השדר ימני קצת, זה לא השמאלני כזה של מיניה, אז הוא הסביר לה, אז הוא דיבר עם איזה אחד אלופים, לא משנה מי, אני הייתי בשוק, לא משנה מזה, וזה אלוף שחשבתי שהוא קצת עם ראש על הכתפיים. אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת, בשמחת תורה, רק החמאס והג'יהאד האסלאמי, פתח לא ישתתפו בזה, אז צריך להכניס את פתח לרצועה, כדי שפתח ישתות ברצועה, והוא הביא את השלום המיוחל, והכל יהיה טוב וזה, והשדר אומר לו, הם משתתפים כל הזמן, השדר לא אמר לו שלפני זה פעם הם שתו ברצועה, שחמאס השתלט עליהם. קיצור, לא משנה, אז מה שקורה בפרק ב' זה כל מיני שעברים ששלמה מעיף אותם. השעברים למעשה היה, רק מי שלא זה, אחד מהשעברים היה הרמטכ"ל הקודם, יואב, בסדר? ששלמה דאג להעיף אותו בהמלצתו של דוד לפני מותו, ואת הכהן הגדול וכולי. ואז שלמה מסיים את הסיפור הזה, רק תסתכלו את הפסוק המסיים את פרק ב', בזכות כל הפעולות שדוד אמר לשלמה לעשות, שדוד אמר לשלמה לעשות, אז כתוב בפרק ב', מלכים א' פרק ב' פסוק מ"ו, מלכים א' פרק ב' פסוק מ"ו, ויצב המלך את בניהו, מלכים א' פרק ב' פסוק מ"ו, ויצב המלך את בניהו בן יהודה, ויצא ויפגע בו וימות, בסדר? זה שימי בן גירה, בסדר? ואז מה שקורה, והממלכה נכונה ביד שלמה, הממלכה התייצבה בזכות זה ביד שלמה. התחלנו לפני בין הזמנים את הפסוקים הראשונים של פרק ג', ששלמה מתחתן עם בת פרעה, דיברנו על הדבר הלא טוב שהוא עשה, עוד ידובר בנושא, כשנגיע לפרק י"א אז נרחיב בזה, ומה שראינו בפסוק ב' זה רק המזבחים בבמות, ומה שעשינו פעם קודם זה סקירה כלל ספר מלכים על כל הבמות, איך הבמות, מה זה רק הבמות, אני רק אגיד לאלה שלא היו, הבמות זה יכול להיות במות, יש במות בספר מלכים, במות של עבודה זרה, ויש במות שהן במות שאנשים עשו לעצמם בגינה, בסדר? למה אנשים עשו לעצמם בגינה? למה כל פעם ללכת לירושלים וזה, להקריב קורבנות, איזה נחמד, יש לי מזבח בגינה, אני יוצא כמו היום, אין מזבחות, אבל יש לכל אחד בגינה, מנגל, נכון גל? אז יוצאים החוצה עושים את המנגל, אז אין מזבחות, ואחרי זה אוכלים עליהם מהבשר, מזבחות, ואז הקריבו, והמזבחות האלה הן לא היו אמורות להיות, כי היה את בית המקדש, בית המקדש היה מקום, ואנשים לא היה להם קשה להיפטר מזה, ועשינו סקירה וראינו שיש רוב הזמן הבמות האלה היו בעם ישראל, והיו מלכים שדאגו להעיף את הבמות האלה, היו מלכים שהחזירו את הבמות האלה, בקיצור הבמות עוד ילוו אותנו בכל ספר מלכים, עוד נפגוש אותם, בסדר? אנחנו בפסוק ג', פרק ג', פסוק ג'. למעשה עכשיו ככה מתחילה המלכות של שלמה. פרק ג', מלכים א', פרק ג', פסוק ג'. ויאהב שלמה את השם ללכת ברוחו דוד אביו, רק בבמות הוא מזבח ומקטיר. הפסוק הזה הוא אחלה. ברגע שאנחנו קוראים את הפסוק הזה, וואו, מה יש לנו להגיד על שלמה? איזה מדהים, נכון? אבל אל תשכחו את מה שהיה כתוב בפסוק א', שהוא הדבר, אחד הראשונים שהוא עושה, בין הראשונים שהוא עושה זה להתחתן עם בת פרעה, ופה כתוב ויאהב שלמה את השם, שזה באמת ביטוי חריג בתנ״ך על מישהו שהוא אוהב את השם, אין כאלה אנשים. בסדר? יש עוד מישהו בשמואל ב', אבל אין כאלה אנשים, בטח לא בספר מלכים, ללכת בחוקות דוד אביו, ואומרים לנו שרק בבמות הוא מזבח ומקטיר. כלומר, היינו מצפים, כולנו יודעים שעוד כמה פרקים שלמה הולך לבנות את בית המקדש. טוב, מתי הוא בנה את בית המקדש, יודעים? תקפצו, מה? בואו תקפצו רגע להמשך, תקפצו רגע לפרק ו', לתחילת פרק ו', תחילת פרק ו', פסוק א', תחילת פרק ו', פסוק א', שם כתוב, ויהי ב-80 שנה, ו-400 שנה לצאת בני ישראל מארץ מצרים בשנה הרביעית. טוב, לא נעשה עכשיו את החשבון של ה-480 שנה, אבל מה שחשוב לנו עכשיו זה בשנה הרביעית, בחודש זיו, הוא החודש השני למלוך שלמה על ישראל, והביא להם בית להשם, כלומר זה השנה הרביעית לימי שלמה, בחודש השני. טוב, למה חיכית על השנה הרביעית? מה היינו מצפים שיקרה?
שנה ראשונה. אז פה התנך אומר לנו שמצד אחד הוא הלך, אהב ללכת בחוקות השם, מצד שני הוא הכתיר בבמות, שזה דבר שלא היה אמור להיות. תסתכלו רגע בירמיה. ירמיה. בסדר? החבר'ה שחזרו מהצבא, אין לכם עכשיו אימונים זה, אבל האימונים שלנו פה זה באצבעות. בסדר? יאללה. אז בירמיה, רק שנייה. בירמיה תפתחו, שנייה, אני אגיד לכם איפה. לפרק, סליחה. לא כתבתי את זה. טוב, אני עוד מעט אזכר, רק שנייה. רגע. הנה, מעולה. בפרק, ירמיה פרק למדבט. ירמיה זה ספר של נבואות פורענות על עם ישראל, אבל יש באמצע ארבעה פרקים שהם נבואות טובות על עם ישראל, ובתוך הנבואות הטובות על עם ישראל כתוב את הפסוק המזעזע הבא, בסדר? בירמיה פרק למדבט, פסוק למד א', שם כתוב, בסדר? כי על אפי ועל חמתי הייתה לעיר הזאת למן היום אשר בנו אותה ועד היום הזה להסירה מעל פניי. העיר היא כמובן ירושלים. ירמיה מדבר איתנו בתקופה שכבר הבית עוד שנייה עומד להיחרב, והוא מנבא ואומר, טוב, ירושלים עכשיו שהולכים להחריב אותה בגלל מה שהיא עשתה, וואלה, זה לא מהשנים האחרונות, זה לא בשנתיים, השלוש שנים האחרונות, משהו שם לא היה בסדר, וואלה, מאז שבנו אותה היה איזה משהו מפוקשש, משהו לא טוב, והנה הוא אומר את זה, על אפי ועל חמתי הייתה לעיר הזאת, למן היום אשר בנו אותה. כלומר, כבר מאותו רגע שבנו אותה כבר היה איזה משהו לא טוב, משהו רקוב בבסיס, והנה פה כבר נותנים לנו בפסוקים שלנו איזה רמזים. בסדר, הוא בונה מצד אחד, הוא הולך בחוקות השם, אבל בבמות הוא מזבח, הוא מקטיר. למה חשוב להגיד את זה? טוב, מה אתה מבאס אותנו? יאללה, דבר איתנו על דברים נחמדים, בכלל עוד מעט יום העצמאות. למה לדבר על דברים מבאסים? כי צריך לשים לב, כשאנחנו מנסים לייצר דברים טובים בעולם, לפעמים, אם יש לנו כבר בהתחלה בבנייה שלנו איזה משהו לא טוב קטן, הדבר הזה, כמו שהרב אלקים תמיד אומר, מי שמכיר, הוא בהתחלה קטן, ואז הוא מתרחב, כמו זווית, שאתה זווית בהתחלה היא קטנה, אבל לאט לאט היא הולכת ומתרחבת, זה מה שהיה כבר מרגע שבנו את בית המקדש, שהיה איזה משהו לא טוב כבר בהתחלה. והנה תראו בפסוק הבא עוד פעם, זה מצד אחד דבר טוב ומצד שני זה קצת דבר פחות טוב. פסוק ד' וערך המלך גבעונה לזבוח שם כי היא הבמה הגדולה, אלף עולות יעלה שלמה על המזבח ההוא. אז רק אני מזכיר לכל מי שלא היה איתנו, מה היה בגבעון? כדי לדעת מה היה בגבעון צריך לפתוח דברי הימים. יפה, בוא נפתח בדברי הימים ב', דברי הימים ב' פרק א'. בסדר? תחזיקו שם, אנחנו נעשה שם קצת קפיצות עכשיו. בסדר? בדברי הימים ב' פרק א', עוד פעם, התקופה הייתה תקופה. והתחזק שלמה, פסוק א', דברי הימים ב' פרק א', פסוק א'. והתחזק שלמה בן דוד, אנחנו בדברי הימים ב', פרק א', פסוק א', והתחזק שלמה בן דוד על מלכות השם, והשם אליו עמו, ויגדל לו למעלה וכו'. וכתוב בפסוק ג', והלכו שלמה וכל הקהל עמו לבמה אשר בגבעון. זה אותו מאורע שקורה עכשיו. מפה אנחנו גם לומדים עוד דבר מעניין. אצלנו כתוב שרק שלמה הלך, ופה אנחנו מבינים ש... כל הקהל. אז כדי לדעת מי זה כל הקהל, בואו רגע נחזור לפסוק שדילגתי לכם. פסוק ב', ויאמר שלמה לכל ישראל, לשרי אלפים, שזה היום אפשר להגיד שזה היה מחתים, וגדונרים אולי, בסדר? שרי אלפים והמאות, זה אולי מגדים או מחת, משהו כזה, בסדר? בקיצור, זה הקצינים, של, הקצינים הגבוהים של הצבא. מה? מה? מה, דבר, צוחי, נו, אתה עושה לי זה כך, מה? זה הבדיחה גרועה. בדיחה גרועה, בסדר. בקיצור, זה כל הקצינים הגבוהים של הצבא. ואומר שלמה לכל ישראל, לשרי אלפים והמאות ולשופטים, ולכל נשיא לכל ישראל ראשי האבות. בסדר, הוא אוסף את כולם, ואז כתוב, והלכו שלמה וכל הקהל עם אותו קהל הזה. בקיצור, זה היה משלחת של מכובדים, בסדר? המשלחת של המכובדים, אנשי צבא, אנשי מדינאים, שופטים וכו'. בסדר? הם הולכים ביחד עם שלמה וכל הקהל עמו לבמה אשר בגבעון, שגבעון היא צפונית מזרחית לירושלים. בסדר? צפונית מערבית לירושלים, סליחה. צפונית מערבית לירושלים, לבמה אשר בגבעון. למה? מה היה בבמה אשר בגבעון? כי שם היה אוהל מועד האלוהים, אשר עשה משה עבד השם במדבר, שהוא בנה מלפני 480.
440 שנה, בסדר? משהו כזה. אוקיי, אז הם הולכים לבמה אשר בגבעון כי יש שם את אוהל מועד שמשה בנה, בסדר? אבל ארון האלוהים, פסוק ד', ארון האלוהים העלה דוד מקריית יערים באחינו דוד כי נטע לו האוהל בירושה. ארון היה בירושלים, אוהל מועד היה בגבעון. איפה היה מזבח? פסוק ה', ומזבח הנחושת אשר עשה בצלאל בן אורי בן חור, בסדר? פרשת תרומה, שם לפני משכן השם, בסדר? בגבעון, וידרשהו שלמה והקהל, ומה שהוא עושה שם, והיה לשלמה שם על המזבח, על מזבח הנחושת, לפני השם אשר לאוהל מועד, והיה עליו עולות א', בסדר? אלף עולות. מה זה? זה הבמה הגדולה. זה הבמה הגדולה, כן? המזבח של, של, של בנה הזה, בסדר? למה זה במה גדולה? כי עוד פעם, זה לא... מה? המשכן נמצא שם. המשכן נמצא שם, אבל באמת מה שצריך לקרות, מי שהיה איתנו בסוף שמואל ב', היה תוכחה, היה בסוף שמואל ב', מגפה, 70 אלף איש מתו, אנחנו ראינו מי שהיה איתנו בפרק, היה לא ברור בדיוק על מה המגפה הגיעה, וראינו שהרמב"ן אומר שהמגפה הייתה, כי עם ישראל לא בנה מקדש, אבל הרי לדוד אמרו לא, לא לבנות מקדש, לדוד אמרו, לא לעם ישראל אמרו, עם ישראל היו צריכים לבנות מקדש ולא בנו, ולכן הגיעה מגפה לא של 1500 איש שמחת תורה, 70 אלף איש. בסדר, מגפה של 70 אלף איש, מטורף, וזה היה כנראה יום, יומיים, משהו כזה, מכה מאוד מאוד גדולה. אז הוא הולך, אז הבמה נמצאת שם, אבל הציפייה שכבר בריא של שלמה, קדימה, תבנה את בית המקדש, הוא הולך לגבעון, הוא מקריב שם בבמה הגדולה, אני חוזר לפסוק שלנו, פסוק ד', וילך המלך גבעון לזבוח שם כי הבמה הגדולה, זה אותו במה המזבח שדיברנו עליו, אלף עולות יעלה שלמה על המזבח, ועוד פעם, מצד אחד יש פה דברים טובים ודברים זה, מצד אחד הוא מקריב קורבנות, אלף עולות, איזה יופי וזה, מצד שני יש פה איזה פגם מסוים שהדבר הזה לא נעשה בירושלים, היינו מצפים שזה יהיה שם. בגבעון, נראה השם אל שלמה בחלום הלילה, ויאמר אלוהים, שאל מה אתן לך, תראו, זה דבר מדהים, איזה עוד... מה? ג'יני. מה זה ג'יני? מי? שד בתוך. שד בתוך הזה, נכון, ג'יני, זה משכחות. יפה. אז בגבעון, בילדותי, בגבעון, עם הנר הזה, נכון? ככה? כן, נכון? טוב, זכרתי טוב. בגבעון נראה השם אל שלמה בחלום הלילה, בסדר? וזה דבר מדהים שהוא נראה עליו, עוד מעט נדבר על זה, נחזור ונדבר על הנקודה הזאת, נראה עליו בחלום הלילה, ואומר אלוהים שאל מה אתן לך? איזה עוד אנשים בתנ"ך אתם מכירים שהשם אמר להם יאללה תשאלו, יאללה, פנקס צ'קים חופשי, ישראכרט חופשי, יאללה, מה אתם רוצים? אין. מי? יש קצת עם אישה כאילו של אליהו. שהשם אמר לו, שאל מה אתן לך? של אישה מבקש מאליהו. הוא מבקש מאליהו. לא, שייתן לו פי שתיים. הוא מבקש שייתן פי שתיים. נכון, הוא מבקש שייתן פי שתיים רחוב. רגע, אני חוזר. פנייה של ריבונו של עולם לבן אדם ואומר לו, יאללה, תפדל, כך, מה אתה רוצה? מה בא לך? עד חצי המלכות. היה את זה עם דוד. הפוך, דוד, שואלים אותו, ודיברנו בסוף שמואל ב', טוב, תבחר לך עונש, נכון? יש לך בחירה חופשית, גם זה דבר מדהים, כאילו, טוב, תבחר איזה עונש אתה רוצה, א', ב', ג', מה? היה עם אופציות גם, כאן זה בכלל... יפה, פה זה לא עם אופציות, זה לא מבחן אמריקאי, זה מבחן פתוח, תכתוב מה שאתה רוצה, מה בא לך, יאללה, תכתוב. אז אנחנו רואים פה מצד אחד דברים טובים, מצד אחד דברים קצת פחות טובים, אבל רואים עדיין את היחס, יש יחס טוב להשם, והשם באמת עושה כל מה שיכול כדי לקדם את המלכות של שלמה ואת הבנייה של, של ממילא של בית המקדש, אז הוא מאפשר לו, יאללה, צ'ק פתוח, מה שאתה רוצה. שאלה, האם שלמה קיבל נבואה? השם נראה לו, כן, נראה לו שלמה בחלום הלילה. קיבל נבואה? לא. למה לא? כי זה לא נראה ככה. למה זה לא נראה ככה? מה? גם ליעקב. שנייה. אם אצל השאר זה לא נראה ככה, כשיש את הנבואה. שיש נבואה? ללבן גם היה. אוקיי. ללבן הוא נראה בחלום הלילה. אז הוא קיבל נבואה? לא מציינים שזה בחלום. מה? לא מציינים שזה בחלום אם זה נבואה. נכון, לא מציינים. אז ככה. יש מחלוקת. רמב״ם. יפה, רמב״ם. אז יש את הרמב״ם ממורה נבוכים. שאומר בצורה מאוד מאוד מפורשת, שלמה לא היה נביא, בסדר? אז יש את הדעה הזאת, אבל יש את המדרש סדר עולם רבה ומסכת מגילה, שמונים את שלמה בתור אחד מהנביאים, ואומרים שהוא בדרך כלל היה רוח הקודש, שהוא קיבל ארבע נבואות, שאחת מהנבואות זה הנבואה הזאת. תסתכלו רגע בפרק פרק ו'. מלכים א' פרק ו', פסוק...
מלכים פרק ו' פסוק י' א', אתם רואים מה כתוב שם? וידבר השם לשלמה לאמור, נבואה לא נבואה, הרמב"ם במורה נבוכים אומר שהוא לא גילה הנביא, אבל אפשר, כן? וידבר השם לשלמה לאמור, בסדר? יש לנו עוד מקום בפרק ת', פרק ת' פסוק ב', פרק ת' פסוק ב', פרק ת' פסוק ב', אתם רואים מה כתוב שם? וירא השם לשלמה שנית, בסדר? עוד מה גילו, זה נראה ממש ממש נבואות, ויש מקור אחרון בפרק י' שם זה קצת באווירה פחות נעימה, בסדר? זה נבואה, אם זה נבואה זה מזעזע, אז בפרק י' פסוק י' כתוב ויאמר השם לשלמה, בסדר? עוד פעם יש אמירה, אבל יען אשר הייתה זאת עמך, לא שמרת בריתי וחוקותיי אשר ציוויתי עליך, זה מה שאמרתי לכם בהתחלה, היה איזה פתיחה כזאת של זווית, שהלכה והתגברה, פה ריבונו שם נכנס בו בלי ברקסים, באמת על המעשים שהוא עשה אולי בהתחלה וגם בהמשך. לא שמרת בריתי וחוקותיי אשר ציוויתי עליך, קרוע אקרא את הממלכה מעליך ונתתי על עבדיך. אם בתחילת מלכותו אומרים לו יאללה מה שאתה רוצה, סוף מלכותו טרח, כאילו ממש ריסוק. זה לא נבואה על ירובעם? מה? זה, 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 פה זה לא נאמר לו על ירובעם, אבל ירובעם הוא זה שיהיה, אני ממשיך, הוא לא אומר לו פה על ירובעם. הוא אומר בימיך לא ישראל וכו'. הוא לא אומר לו פה ספציפית על ירובעם, אבל זה ירובעם, זה פיצול המלכה. שלמה שאל מהשם חוכמה, איך החוכמה לא אמרה לו שצריך ללכת? מה זה חוכמה? נועם, מה זה חוכמה? סתם אדם חכם, הוא יודע לפתור תרגילים טוב, הוא אלוף בגמרא, מה זה חכם? מה זה חכם? אנחנו ניכנס ונראה, ונראה גם באמת אם הוא ביקש חוכמה. בסדר, אנחנו, אני מקווה שנגיע לזה היום. בסדר, נראה בדיוק מה הוא ביקש. בסדר, כולנו יודעים שהוא ביקש חוכמה, ביקש חוכמה. מה הוא ביקש? יש לי מישהו רעיון אחר מה הוא ביקש? לדעת משפטים. מה? משפטים, לדעת לשפוט. מה זה אומר לשפוט? להבחין מטוב לרע. אוקיי. בסדר, לא, אני שמח מהרעיונות, עוד מעט נראה מה יש לתנך להגיד על זה. בסדר, בדיוק מה הוא קיבל, ואני מנסה להבין בדיוק מה הוא ביקש ומה הוא קיבל. בסדר? בסדר. אז השם פותח לו זה, אומר לו יאללה תפדל, תיקח מה שאתה רוצה. כן, שאל מה אתן לך, פסוק ו' ויאמר שלמה אתה עשית עם עבדך, דוד אבי, חסד גדול, כאשר הלך לפניך באמת ובצדקה ובישרת לבב עמך, ותשמור לו את החסד הגדול הזה ותיתן לו בן יושב על כיסו כיום הזה. מה הוא ביקש בינתיים? כלום. בוא נראה פסוק הבא, ואתה השם אלוהי, אתה המלכת את עבדך תחת דוד אבי, ואנוכי נער קטון, לא ידעת את דבר, מה הוא מבקש פה? כלום, לא הבנתי, כבר נותנים לך לצ'ק פתוח, מה אתה צריך לעשות? איך שאומרים לך, השם מתגלה לך, אומר יאללה, תפדל, קח מה שאתה רוצה, מה צריך לעשות? שפוך. יאללה, שפוך, תתחיל להגיד, בסדר? המגד, סליחה, אנחנו באווירה של חזרה מהצבא גם. המגד אומר, מגיע למחלקה, מחלקת בני, יאללה, תגידו מה אתם רוצים לסדר, מה שאתם רוצים תבקשו. וואי, איזה טוב אתה איתנו, איזה נחמד, כבר מרגע שהגענו לטירונות, איתנו נחמד, כן? מה עושים? בוא נכתוב רשימה, מה? להשתחרר. להשתחרר, רוצים להשתחרר, זה מה שאנחנו רוצים. קצרש. מה? קצרש. כן. אתם מבינים? מה אתה מתחיל, סליחה, לקשקש כל מיני קשקושים? יאללה, תגיד מה אתה רוצה, בסדר? הוא ממשיך, בסדר? ועבדך בתוך עמך, בסדר? זה לא נגמר בשני פסוקים שראינו קודם. ועבדך בתוך עמך אשר בחרת, עם רב אשר לא ימנה ולא יספר מרוב. טוב, עכשיו הוא מגיע לסיפור. ונתת לעבדך לב שומע, לשפוט את עמך, להבין בין טוב לרע. כי מי יוכל לשפוט את עמך הכבד הזה? הנה, הגיעה הבקשה. לב שומע, לשפוט את עמך, להבין בין טוב לרע. בסדר? אז מה אתם יש לכם להגיד עכשיו על הבקשה שלו? מה הוא ביקש? לב שומע. שמה? מה הוא יכול לעשות עם הלב שומע הזה? לשפוט. אז רגע, אני כבר איזה. דיברנו על חוכמה. החוכמה הזאת עוזרת אולי לשפוט בין בני אדם, היא יכולה לעזור לו להבין מה הוא צריך לעשות בחיים ומה לא? כן או לא? אולי. אתה אומר לא, אנחנו עוד נעקוב על זה. אבל... להבדיל מטוב לרע. מה? להבדיל מטוב לרע. מה זה להבדיל מטוב לרע? מה טוב לעשות? מה טוב לעשות ומה לא טוב לעשות. אוקיי. יש תורה. יש תורה, נכון, אבל זה לא מספיק תורה. גם אדם שישב ולמד תורה המון המון המון, בסדר? רוצים דוגמה מימינו? הראש ממשלה שלנו, הוא למד המון תורה. באמת, לפחות תנ"ך. תנ"ך הוא יודע. בסדר, אשתו הייתה... אשתו הייתה כמעט... כל השלושת האחים שלה היו... חתני תנ"ך עולמיים, אשתו כמעט הייתה זה קלת תנ"ך, והוא... יש לנאומים של ליצמן בתקופת הקורונה, זה כבר להיות איזה תנ"ך.
זה לא מספיק לדעת, לדעת תורה, אתה צריך גם לדעת איך לפעול עם התורה, וזה כבר עוד, אולי עוד משהו שצריך לעשות. זה לא מספיק רק ללמוד את התורה. היה לי, לאחי האחי הגדול הוא רואה חשבון, אז רואה חשבון כאן אנשים חכמים כאלה, בסדר? לך זה לא אנשים בלי, בלי שכל שמגיעים לשם, אז היה לו איזה פעם איזה מישהו שעבד איתו, והלך, הוא אדם חכם חילוני, אוקיי? הוא החליט, זה היה, היום כבר שינו את הכללים, הוא החליט שהוא רוצה להיגש למבחנים של הרבנות. הבן אדם ניגש למבחנים של הרבנות, הוציא 100. אוקיי, בכל המבחנים של הרבנות, הוא הוציא 100. זה היה לפני היום, כדי להיגש למבחנים של הרבנות, אתה צריך אישור שאתה לומד כך וכך שנים בישיבה וזה. פעם לא צריך. זה כמו מבחן, ניגשת, והוא רוצה להדגיר את עצמו זה. אז הבן אדם היה אלוף במבחני רבנות. נו טוב מה? מה זה עוזר? הבן אדם ממשיך להיות בלי כיפה, לא מקיים את המצוות. הוא רק קיבל 100 במבחנים. מה, זה לא מקדם אותך בחיים, רק לדעת. אז אנחנו נראה עוד מה הוא יקבל, אנחנו עוד נגיע ונעשה על זה סקירה, נראה בדיוק מה, מה הוא ביקש, רק אני רוצה רגע לחזור ולהבין מה, מה פשר כל ההקדמות האלה, בסדר? יאללה, שואלים אותך מה אתה רוצה, יאללה, תשפוך, מה אתה מתחיל להגיד כל מיני דברים, אז בואו נראה קודם כל מה הוא אמר. אז הדבר הראשון ששלמה אומר פסוק ו', ואומר שלמה, אתה עשית עם עבדך דוד אבי חסד גדול, כאשר הלך לפניך באמת ובצדקה ובישרת לבב עמך, ותשמור לו את החסד הגדול הזה, ותן לו בן יושב על כיסו כיום הזה. זאת אומרת, אתה קודם כל הוא בא ואומר, וואלה, ריבונו של עולם, עשית באמת חסדים עם אבא שלי. באמת. איזה חסדים הוא עשה עם אבא שלו? איזה חסדים השם עשה עם אבא שלו? מה? הוא היה רועה צאן ו... הצעיר האחים. היה צעיר האחים ו... איזה חסד זה? איזה חסד זה שהוא היה רועה צאן? להיות רועה צאן זה חסד? רגע, שנייה. מה? מה זה חסד? שעכשיו הוא מלך. יפה. אז החסד שהוא היה רועה צאן ונהפך להיות מלך. מה עוד? שהזיל אותי מיד, הציל אותו מכף כל לבב ומכף שאול, זה מה שרציתי להגיד, נכון, הבטיח שהבן שלו ימלוך, שהזרע שלו ימלוך לעד, וואלה זה הרבה דברים מטורפים, אה? מחלו על בת שבע, נכון, כל המלחמות שהוא עזר לו לנצח, וואלה באמת הוא עשה איתו המון טוב, וזה מדהים איך שלמה, נער קטן, עוד פעם, לפי מה שחזר לומרים בן 12, הבן אדם מרושת על מה שאבא שלו עבר בחיים, ועכשיו שריבונו שם בא, יגיד לו, יכול עכשיו, ילד בכיתה ו', ילד בכיתה ו', יכול להגיד לריבונו שם, יאללה, תהיה לי ככה, תהיה לי ככה, תהיה לי ככה, כל מיני דברים, הוא רוצה רגע ואומר, ריבונו שם, רגע, מה זה, מה זה מעיד על שלמה, שמה היה לו? בגרות. מה? בגרות. בגרות. חכם. חכם. ענווה אולי גדולה. זאת אומרת, ריבונו שם, אתה שואל אותי מה אני רוצה? עשית איתנו כל כך הרבה עם המשפחה שלי, תראה, עשית ככה, עשית מלא חסד עם אבא שלי, כאילו אתה עכשיו מציע להיות, איזה דברים עשית עוד עכשיו? כמו הקטונתי של יעקב. כמו הקטונתי של יעקב, כאילו מה, אני בכלל לא רואה לסיפור הזה. לא סתם ריבונו שם הציע לו את ההצעה הזאת, כי הוא יודע שהוא כזה. ממתי אנחנו יודעים שריבונו שם הכיר כל כך את שלמה? ידידיה. יפה, תפתחו רגע בשמואל בית פרק י"ב. שמואל בפרק י"ב, אחרי הסיפור עם בת שבע, אז דוד בא עוד פעם על בת שבע, בסדר, ככה כתוב בשמואל בפרק י"ב פסוק כ"ד, שמואל בפרק י"ב פסוק כ"ד, מתי השיעור נגמר? ברבע או ב-20? ברבע? ב-20, טוב. שמואל בפרק י"ד פסוק כ"ד, שמואל בפרק י"ב פסוק כ"ד, וינחם דוד את בת שבע אשתו, אחרי שהבן שלה מת, הבן הראשון שדוד בא אליה, זה הבן הראשון מת, וינחם דוד את בת שבע אשתו ויבוא אליה וישכב עמה ותלד בן, ותקרא את שמו שלמה, והבן אדם רק נולד והשם העבור, על מי עוד בתנ"ך כתוב והשם העבור? הוא רק הרגע נולד, הרגע נולד, השם העבור. לא רק זה, וישלח ביד נתן הנביא ויקרא את שמו ידידיה בעבור השם. האם יש עוד אנשים בתנ"ך שהשם קרא להם שמות? שהשם בחר את השמות שלהם? כן. מי? ישמעאל. יפה. למי הוא אומר לקרוא? הוא אומר לאברהם, הוא אומר לאברהם לקרוא, הוא אומר, לא לאברהם, הוא אומר לאגר שיקראו לבן של ישמעאל, הוא אומר, לפני שהילד נולד הוא קורא שם. מי עוד? יצחק, יפה מאוד. גם, זה היה לפני שהוא נולד או אחרי שהוא נולד? לפני שהוא נולד. אז השם אומר, אני מבקש שתקרא לו יצחק. איזה עוד אנשים יש בתנ"ך? הוא משנה את השמות של אברהם. הוא משנה שמות, הוא מחליף שמות, נכון? לא בדיוק מחליף, הוא לא אברהם והחליט לקרוא לו עכשיו יוסף. מוסיף לו איזה פיפס, בסדר? זה פיפס קטן, גם שרי, נכון? שינוי פיצי, הוא לא ממש שינה את השם. יעקב. מה? יעקב, הוסיף לו עוד שם.
הוא ממשיך להיקרא יעקב. בסדר? כתוב לא יקרא עוד שמך יעקב, אבל ממשיכים לקרוא לו יעקב. בסדר? אבל פה זה באמת פעם ראשונה שילד נולד, ואחרי שילד נולד כבר קוראים לו שם, והוא רק נולד עכשיו, הוא עוד לא בן אדם גדול כמו אברהם ושרה, שהם כבר היו גדולים ובאים להחליף להם את השם. איך שהוא נולד? השם יבוא, השם שולח נביא, מה השליחות שלך? לך תקרא לו עוד שם. מה ידידיה? כן, ידיד השם. זה היה יחס... גם פה לא משתמשים בשם הזה. מה? נכון, לא משתמשים בשם הזה. עם יעקב זה לא היה אותו דבר. יעקב מוסיפים לו שם, ובפועל משתמשים בשתי השמות. אם תסתכל ברגע שקוראים לו את השם, תסתכל אחר כך, רוצה דוגמה? בואו, תפתחו רגע בראשית. תפתחו רגע בראשית בפרק... פרק למד זין. בראשית פרק למד זין. תפתחו רגע בראשית פרק למד זין. זה אחרי שכבר החליפו לו את השם. בסדר, החלפת השם נעשתה הרבה קודם. אז... תסתכלו בראשית פרק, מה אמרתי לכם, פרק מ"ז? לא, לא, סליחה, התבלבלתי. זה לא מ"ז, שנייה. וישלחו ישראל על ראש המיטה. לא, נכון, שנייה. תסתכלו, התכוונתי פרק מ"ו, לא, סליחה, פרק מ"ו, נחילה. פרק מ"ו. בראשית פרק מ"ו זה כבר אחרי החלפת השם, זה כשהוא יורד למצרים. בבראשית פרק מ"ו פסוק א', בראשית פרק מ"ו פסוק א', שם כתוב בבראשית פרק מ"ו פסוק א', וישא ישראל בכל אשר לא ויבוא, הנה הוא נקרא ישראל, בסדר? וכתוב אחרי זה בפסוק ב', ויאמר אלוקים לישראל במראות הלילה, בסדר, עוד פעם קורא לו ישראל, אבל שנייה אחרי זה כתוב ויאמר יעקב יעקב, בסדר? ואחרי זה כתוב בפסוק ה', ויעקב יעקב מבאר שבע, באר שבע, בסדר? וישאו בני ישראל את יעקב, בני ישראל, הבנים של ישראל את יעקב. השם משמש כל הזמן, ישראל ויעקב, השם לא נמחק. השם ידידיה באמת לא מופיע, אבל ריבונו שם רצה כבר מרגע שהוא נולד להביא לו את השם הזה ידידיה, הוא ידיד השם, הוא נתן, מה הוא ברגע שנותנים לבן אדם שמה זה עושה לו? מה זה נותן לו? משמעות, תפקיד, אולי גם פוטנציאל, בסדר? הבן אדם אחרי זה יכול לעשות עם הפוטנציאל הזה מה שהוא רוצה, אבל את כל הפוטנציאל הוא קיבל. בסדר? רגע, שנייה, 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 נועם. הוא קיבל את הפוטנציאל מריבונו שם בשיא השפע. הוא רק מולך, ריבונו שם אומר לו, יאללה, תבחר מה שאתה רוצה, יאללה. אני אתן לך, שיהיה לך מלכות מה שאתה רוצה, יאללה. צ'ק פתוח מה שאתה רוצה. נתן לו את כל הפוטנציאל. מה שלמעשה שלמה היה צריך לעשות? זה לעבוד עם הפוטנציאל הזה, בסדר? ולהשתמש בו ולהתמיד בו כל החיים. נועם, אני זוכר אותך, אני כבר חוזר אליך, ולהתמיד עם הפוטנציאל הזה. תסתכלו רגע בפרק ב', בצבא של דוד לשלמה, הוא אומר לו בפרק ב' פסוק א', מלכים א', פרק ב' פסוק א', מלכים ב' פרק ב', מלכים א', פרק, מלכים א', פרק ב' פסוק א', ויקרבו ימי דוד למות. אנחנו במלכים א', פרק ב' פסוק א', ויקרבו ימי דוד למות, ויצב את שלמה בנו למור, אנוכי הולך בדרך כל הארץ, וחזקת והיית לאיש, ושמרת את משמרת השם אלוקיך על הארץ בזרחה, וישמור חוקיך משלולה, ותב כתוב בתורת משה, בסדר? למען אשר תשכיל כל אשר תעשה, זה המפתח להצלחה. בסדר? ברגע שהוא עושה, עובד לפי, שמלך עובד עם רצון השם, הוא מצליח. שמלך מפסיק לעבוד עם רצון השם, לא עוזר שום פוטנציאל. שלמה בתחילת ימיו, ראינו ניאנסים קטנים, אבל הוא המון המון עובד, כאילו בצורה טובה עם השם. סוף ימיו כבר ראינו בפרק י' שזה קצת השתנה. בסדר? מה רצית? אמר, כן. איך הוא אוהב אותו? הוא ילד שנולד באופן מעייתי. לא, שלמה כבר לא. שלמה כבר לא. הבן הראשון נולד באופן בעייתי מסוים, שלא נרחיב את זה עכשיו, באופן בעייתי. הילד השני? לא, כבר השם, הוא כבר החטאת תהילה שהם כבר, הוא מתחיל לשלם את על החטא שהוא עשה, הוא מתחיל כבר לשלם. זהו, הילד הזה, הוא כבר, אתה רואה שריבונו שם, לדוד היה המון ילדים. ריבונו שם יכל לבחור במלא ילדים אחרים, יכל לבחור באדוניה שבתחילת הספר מנסה לו. הוא בוחר דווקא בשלמה. זה עוד מראה שהדבר הזה לא נעשה בחטא בכלל, זה נעשה ברצון השם. זה לא פייר, הרב. מה, שמה? הוא לא עבד על משהו שהשם יאהב אותו, זה לא עבד. נכון. אתה צודק. יש אנשים שעובדים, ואז בזכות העבודה, רוב האנשים בתנ״ך, בסוגריים, בסדר? רוב האנשים בתנ״ך, הם נהפכים להיות טובים, או שהם נולדים טובים? נהפכים להיות טובים. פה אנחנו רואים, שלמה, שזה משהו אקס-טריטוריאלי. רוב האנשים בתנ״ך, אנחנו, נגיד אברהם, מתי, באיזה גיל אנחנו פוגשים אותו?
75, בסדר? איך פתאום היה, השם כבר התגלה עליו וזה וזה, מה קרה? חזל משלימים לנו את כל התמונה, בגיל 3 עשה ככה, זה, גיל זה עשה ככה. הוא הבן אדם התקדם, עבד, בסדר? משה רבינו, בסדר? משה רבינו אנחנו קצת, אפשר, אנחנו מכירים יותר. יש קצת מגיל קצת יותר קטן, יהושע. מתי יהושע מופיע? באיזה גיל אתם יודעים בערך? לא, קצת לפני. בגיל 40 בערך, 40 פלוס. מה? משרת משה. משרת משה. איך הוא הגיע לתפקיד הזה? דרך אגב, הוא לא התחיל מלהיות משרת משה. מה התפקיד הראשון של יהושע בתנ"ך? לוחם ועמלק. לוחם ועמלק. היה צריך לבחור רמטכ"ל למדינת ישראל, שעדיין אין מדינת ישראל. רק הרגע יצאו מהשואה, יצאו לעבר המדבר במצרים. עכשיו צריך רמטכ"ל. את מי קחו רמטכ"ל? את מי שהרים הכי הרבה בלוקים? את מי שקצר הרבה קש והצליח לייצר, מה, את מי יבחרו בתור רמטכ"ל? אתה צריך גם מישהו שיודע קצת להילחם. אז משה רבנו פונה ליהושע, למה? כנראה היה עליו דברים, כל הסידור ספסלים, מחילה מזה, זה לא כתוב, בסדר? זה לא כתוב על יהושע שום דבר בתנ"ך לפני שמשה בוחר בו. משה בא אליו ואומר לו, יאללה, סע, בסדר? הבן אדם הוא כנראה היה משהו אחר, זה כמו נגיד בגטאות. את מי לוקחים בגטאות מרי גטו ורשה? נכון, נו, אני לויץ'. מרדכי אניאביץ'. למה דווקא הוא נבחר? עבד על זה. עבד על זה, כנראה ידעו שם בזה, במחנה, הוא יותר רציני, הוא יותר פועל, יותר זה. יאללה, בוא אתה תניק את המרד. בסדר, לא כל אחד מתאים לו להניק את המרד. יש כאלה, יכולים להיות חיילים טובים, צלפים נהדרים, אבל יגידו להם עכשיו בוא תהיו המגד. וואלה, קחו מישהו אחר, בסדר? אז הוא היה בן אדם מתאים. אז רוב האנשים בתנ"ך הם עובדים לעצמם. שלמה הוא בן אדם שקיבל פוטנציאל כבר מגיל אפס, זה לא בהכרח יותר טוב, אבל הוא קיבל פוטנציאל מגיל אפס. איזו עוד דמות בתנ"ך יש, אנחנו יודעים בוודאות שהוא קיבל פוטנציאל מגיל אפס? שמשון. מי? שמשון. שמשון מקבל פוטנציאל אלוקי. נכון, אבל גם שנייה רגע, הוא היה צריך לעבוד על עצמו, כי אם הוא היה, הוא גוזר לעצמו את השיער, זה היה נגמר. זה לא לעבוד, זה לא לגרוע. זה לא לעבוד, זה לא לגרוע, כן, הוא היה צריך רק לא לגרוע. מי עוד? יוסף קיבל פוטנציאל מגיל אפס? מגיל אפס, איך אתה יודע שהוא היה צדיק מגיל אפס? הדבר היחיד ש... איפה? מה? אמרת מדרגי הצדיק, אני לא יודע, איפה כתוב מדרגי הצדיק? בתנ"ך. לא כתוב. מי עוד בתנ"ך? שמואל. מה? שמואל, הוא לא קיבל פוטנציאל בגיל אפס. אבל יש מישהו דמות מאוד, ממש, זה קצת שמואל, הוא גם עבד על עצמו. ירמיה. ירמיה, יפה. מה כתוב על ירמיה? בטרם אצורך בבטן ידעתיך, ובטרם... תפתחו, ירמיה. אנחנו עוד מעט נסגור את הסוגריים. תפתחו בירמיה פרק א', ירמיה מקבל פוטנציאל בדרך כלל אנשים כדי להפך להיות אנשים, הרב אלעקים כדי להפך להיות הרב אלעקים, מה הוא עשה? למד, הרבה, עבד על עצמו הרבה, התקדם בחיים, הוא לא אמר יאללה נחכה שזה יצנח לי מהשמיים. שהשם בחר בו מאז שהוא נולד. בטח, ברור. אתה יודע שהרב אלעקים תכנן להיות חשמלאי, מכירים את הסיפור? כן. יופי. יאללה, בירמיה פרק א' פסוק ד', ירמיה פרק א' פסוק ד', ויהי דבר השם אליי לאמור, בטרם אצרוך בבטן ידעתיך, ובטרם תצא מרחם מקדשיך. וואלה, לפני שיצאת, אני כבר תכננתי לשלך גדולות ונצורות, אתה לא צריך לעבוד על עצמך, אתה כבר קיבלת, כבר בבטן של אמא שלך פלומבה, זהו, אתה זה. בסדר? יאללה. אז, אבל שלמה הוא כן מקבל. בסדר? אולי לא מבטן, אבל אחרי שהוא נולד, כתוב שאיך שהוא נולד, ישר איך שהוא נולד, השם העבור, הוא מקבל מהשם עוד שם כדי שייתן לו פוטנציאל. ובואו נראה. אבל שלמה, עם כל הפוטנציאל שהוא מקבל, עם ענווה גדולה. הוא אומר לריבונו של עולם, אתה עשית חסד עם עבדך אבי, חסד גדול, חסדים בדרך כלל זה מישהו שעושה לך משהו שלא מגיע לך. עשית לאבא שלי דברים שלא מגיע לו, ועשית איתו חסד גדול, הרבה הרבה דברים, כמו שאמרנו. אני קורא בפסוק ו', בסדר? ואומר שלמה, אתה עשית עם עבדך דוד אבי חסד גדול כאשר הלך לפניך באמת ובצדקה ובישרת לבב עמך, ותשמור לו את החסד הגדול הזה ותיתן לו בן יושב על כיסו כיום הזה. לא רק שעשית לו חסדים, גם נתת לו בן ממשיך. למה זה כזה חסד גדול? כי מה יכול לקרות? כל מיני דברים בדרך, היו דברים בדרך שקרו, אמנם על ידי הבנים שלו, אבל בנים לא רצויים. שלמה מרד שבע בן יחי, שהוא לא היה, הוא לא היה בן שלו, שמרד, אדוניה, עכשיו שנייה לפני מותו, שהיה כאילו נבחר איזה מישהו שלא מתאים, אבל אתה נתת לו בן יושב על כיסו. דרך אגב, זה גם מדהים, ש... טוב, נראה בפסוק הבא, הוא אומר לו בפסוק ז', ואתה השם אלוקיי, אתה המלכת את עבדך תחת דוד אבי. אתה המלכת, לא הבנתי, ריבונו שאני מניח אותו? מי שלמד איתנו בתחילת הספר, מי המליך את דוד? מי המליך את שלמה? דוד.
דוד נתן את הפקודה. מי המליך אותו בפועל? בניהו וצדוק. מי משך אותו? תסתכלו בפרק א', פרק א', פסוק למד'. מי משך אותו למלך? צדוק. צדוק, בסדר? מלכים א', פרק א', פסוק למד'. זאת אומרת, ששלמה, הילד בכיתה ו', נמצא עכשיו ליד המעיין, הוא רואה בן אדם שמושך אותו, הוא רואה שם את צדוק, הוא רואה גם לידו את נתן הנביא. נתן הנביא, בסדר. אבל אז הוא יכול להבין, וזה מאוד קל להבין, שהנה יש בני אדם שמשכו אותי. אבל שלמה בגדולתו, עוד פעם, ילד בכיתה ו' מבין שהמלאכה הזאת זה הייתה המלאכה אלוקית. והוא אומר לו, ואתה שם אלוקיי, יצאנו בפסוק ז', אתה שם אלוקיי, אתה המלאכת את עבדך תחת דוד אבי. זה אתה ריבונו של עולם, ואני מוקיר לך על זה טובה, שאתה עשית את הפעולה הזאת. כן? זה כמו שהיום אומרים על, על, על הירי שערו עלינו במוצאי שבת כל הטילים, אז, אז למוחד בתקשורת אמרו, זה ריבונו של עולם הציל אותנו מהטילים, נכון? אז ככה דיברו. כן? ככה דיברו בתקשורת למחרת, שריבונו שם הציל אותנו. מה? ג'זירה הציל אותנו, מה? איפה מה שאומרת זה בגלל הדניה וכל הסיפור של בת שבע? אפשר, בהחלט. שמה? שהשם המליך אותו? שהשם עזר לו? שהוא רואה שפתאום המלך ופתאום אין. שפתאום? הדניה מלך, ואז בת שבע הולכת לדוד ואומרת לו, אתה בטח זה ששלמה ימליך. נכון, אז רגע, מה אתה רוצה להגיד? לא הבנתי. זה לא באמת כזה חוכמה של בן שבע. כאילו, הוא ראה שיש משהו שוחרר, ולכן זה לא פתאום נחתה עליו איזה נבואה או איזה מריש. לא, זה לא, זה הבנה פשוטה. זה הבנה של החיים. אני רק, למה אני אומר לכם כל פעם ילד, לא ילד בן שבע, ילד בכיתה ו', שילד בכיתה ו' מבין תובנה כזאת. זה דבר מדהים, שהוא מבין שמה ש... נגיד אמא נותנת לו עכשיו איזה מתנה בליל הסדר, אז מה הוא אומר? ריבונו שלם נתן לי את המתנה הזאת. מה זה? אמא נתנה לי את זה, או אבא נתן לי את זה, כי מצאתי את האפיקומן. זה בדרך כלל מה שילד יגיד, אבל הוא בתור ילד קטן, הוא ברור לו שמי שעשה את זה זה ריבונו של עולם. אתה מבין? אצלך זה ברור, אתה אומר מה, ברור שככה צריך לדבר, אבל זה לא כזה פשוט. שילד בכיתה ו' יגיד כאלה דברים. זה לא מובן מאליו. בסדר? ואתה השם אלוקי, אתה המלכת את עבדך, תחת דוד אבי, ואנוכי נער קטן, בסדר, מפה עוד ראה לזה שהוא היה עדיין קטן, לא ידע צאת ובו. מה הכוונה לא ידע צאת ובו? מה? מלחמה. למה המליכו דוד למלך? שמואל... יפה, שמואל בית פרק A. תסתכלו בשמואל בית פרק A, את דוד המליכו למלך, לא כי הוא היה צדיק גדול, למרות שאולי זה ריבונו שם זה דאג שזה מה שיהיה, אבל לא כי הוא היה איזה צדיק גדול, איזה... מה? מה אמרו לו האנשים? המוציא והמביא. המוציא והמביא, מה זה מוציא והמביא? אתה יודע להילחם, יש חמאס תוקפים אותך, אתה יודע איך זה, אתה לא כובש את צפון הרצועה ואז כמה חודשים אחר כך יורים מצפון הרצועה לסדרות, היום בשעה 5, היה ירי, 4, היה ירי הסדרות, אתה כובש, אתה יודע, היית המוציא והמביא, אומרים לו שם, הלא ביות שאול מלך עלינו, אתה היית המוציא והמביא, מתי ביות שאול מלך, מה? גוליאת, יפה מאוד, מה עוד? מתי? באיזה מקרים? מה? לא, איזה מקרים אנחנו רואים שדוד יצא להילחם בזמן ששאול המלך? מה? לא גת, אבל אתה קרוב, אתה מתקרב באזור הגיאוגרפי. קהילה, יפה. כשאנשי קהילה שם שוסים להם את הגרנות וזה, פוגעים להם בפגיעות חקלאיות, שאול אמרו להציל את המצב. הוא רצה ללכת למלחמה נגד שאול, ואמרו לו כי הם לא ישראלים. היית המוציא והמביא, הכוונה שאתה הצלת אותנו, הלכת להילחם בשמנו והצלת אותנו, למרות ששאול היה מלך. שם הוא לא הלך להציל את עם ישראל. אתה מדבר על מלחמה בסוף יומה, מלחמה ששאול נפל בה? כן, כאילו רצו שהוא יצא איתנו מלחמה נגד שאול. הפלישתים. נכון, גם שם המוציא והמביא. לא, מוציא והמביא, עם ישראל אומרים. שם הם לא יגידו שהוא היה המוציא והמביא, כי הוא לא בא שם להציל אותנו. מוציא והמביא, הכוונה אתה הצלת אותנו, אתה הצלת אותנו בזמן ששאול היה מלך. בסדר, זה הכוונה. והם אומרים, אנשי קהילה למשל, זה מה שהיה, ויכול להיות שהיו עוד דברים שלא כתובים לנו בתנ״ך, אבל, ושלמה פה מבין שזה דבר מאוד משמעותי שמנהיג יצא ויבוא, כן, יוציא את עם ישראל למלחמה ויחזור גם, מה משמעותי כשיוצאים למלחמה וגם באים? שמנצחים ולא נסים לכל הכיוונים, אני יודע לצאת והוא יודע גם לבוא, הוא יודע לחזור מהקרב, ושלמה יודע שהוא נער קטן שהוא לא מסוגל לעשות את הדברים האלה, ואז הוא מרגיש באמת חסד גדול של השם, ועבדך בתוך עמך אשר בחרת, וגם זה דבר מדהים, כי לפעמים מלכים מרגישים
שהעם מעל העם, ושהעם שייך להם והם יכולים לעשות אותו מה שהם רוצים. ושלמה, נער קטן, כיתה ו', יודע להגיד שהעם הזה זה בכלל לא עם שלו. היום אנשים עושים עם העם מה שהם רוצים, המנהיגים עושים עם העם מה שהם רוצים, בסדר? טוב, לא נרחיב בזה יותר מדי, אבל הם עושים מה שהם רוצים כי הם בטוחים שהעם שלהם והם יכולים להחליט. אבל שלמה מבין שזה עמך אשר בחרת, זה בכלל לא עם שלי, זה עם שלך, זה עם שאתה בחרת, בסדר? וזה זכות גדולה בכלל שאתה נותן לי בכלל להיות על העם הזה. עם רב אשר לא ימנה ולא יספר מרוב. ועכשיו הוא מגיע... מה זה אמרת? עם רב. עם רב, יש הרבה אנשים, הם הגיעו... בדקשר אומר זה פה כאילו. מה? בדקשר זה פה. לשבח את השם שהוא יצר עם רב. הרי כל ההבטחה שההבטחה מיוחמש בראשית לאבות, היו שתי הבטחות. הבטחה אחת זה הייתה הבטחה. שתי הבטחות האבות שלנו קיבלו. רבותיי, שתי הבטחות האבות שלנו קיבלו. אברהם, יצחק ויעקב. שיהיה בנים ויקבלו את ארץ ישראל. מה זה שיהיה בנים? ככל היה, נכון, כרובי השמיים וזה, שיהיה הרבה הרבה צאצאים. אז הוא אומר, ריבונו שלם, הנה, קיימת את הנבואה. אנחנו מלא אנשים. כמה אנשים יש עכשיו בעם ישראל? זה לא המשך, כאילו... כמה אנשים יש בעם ישראל, אנשים לוחמים? 10 מיליון. מה? לא היום, בימי שלמה. 10,000 ראינו. כמה יש? תסתכלו בסוף שמואל בית. 1,600,000? כמעט, אתה קרוב. משהו כזה שם. כתוב שם, יש איזה... אין לנו הרבה פעמים בתנ"ך שאנחנו יודעים כמה אנשים היו בעם ישראל. בהמלכת דוד. לא בהמלכת דוד. כשאתה לימונה את כל... בסוף ימי דוד. איש וזה. כמה יש שמואל בית בפרק האחרון, פרק כ"ד. יאללה, יאללה. שמואל בית פרק כ"ד, אחרי שמונים תם, זה בתחילת הפרק. 800,000 איש חי, איש שולף חי, ויש 500,000. כלומר, 1,300,000. ואם תפתחו בדברינו, אתם תגלו שיש שם 1,500,000. וזה גברים. רק גברים. כן. אז בואו עכשיו נעשה חשבון על כל עם ישראל. רגע, גברים 1,500,000, גם נשים יש 1,500,000, נכון? 3,000,000. מה עם הילדים? יש לכל משפחה לפחות 4, 5, 6, בסדר? כמה מגיעים? 5, 6. מה? 10. קיצור, הרבה מיליונים, בקיצור, זה היה באמת עם גדול. הרב, זה לא... הפסוק הבא הוא המשך של זה, כי מי יוכל לשפוט את עמך, הכבד הזה. יפה, וממילא הוא מגיע לבקשה שלו, פסוק ח', ועבדך בתוך עמך, סליחה, פסוק ט', ונתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך, להבין בין טוב לרע, כי מי יוכל לשפוט את עמך, הכבד הזה. בסדר? למעשה הוא מבקש לב שומע לשפוט, ותמיד זה נשמע שלב שומע לשפוט, הכוונה לשפוט בין... איש לאיש. איש לאיש, נכון? זה לכאורה הכוונה. או שצריך לשפוט כמו מנהיג שופטים. יפה. אז אפשר ככה ואפשר ככה. אז יש... מלך אין שופטים. מה? רגע. כן, והוא שפט את ישראל. יש... יש שני שפיטות בתנ"ך. יש שפיטה אחת שזה שופט בין איש לאיש לרעהו, בסדר? יש שפיטה כזאת ויש שפיטה שזה הנהגה. תסתכלו למשל בשמואל א' בפרק ח'. שמואל א' פרק ח'. אני שומע שאתם עייפים כי אני שומע שאתם לא מדפדפים. שמואל א' פרק ח', אנחנו כבר מסיימים. שמואל א' פרק ח' פסוק א', שם זה משפט המלוכה. ששמואל מנסה להניע את עם לבקש מלך, הם מבקשים, מתעקשים וכו', ואז הם עונים לו את הדבר הבא לשמואל. שמואל א' פרק ח' פסוק א', שמואל א' פרק ח' פסוק א', רואים מה הם אומרים לו? והיינו גם אנחנו, ככל הגויים, ומה? ושפטנו מלכנו, ומה הוא עושה? יצא לפנינו, ונלחם את מלחמותינו, מה אנחנו רוצים? מישהו שיחסל את חמאס, איזה מישהו רציני כזה, שם הפלישתים קראו להם. איזה מישהו רציני שידע להילחם, זה מנהיג, זה שופט. אז פה הוא אומר, נתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך. אז אפשר להבין לשפוט, זה לשפוט בין איש ובין רעהו. איך אנחנו יודעים שזה יכול להיות גם לשפוט בין איש ובין רעהו? בפרק הבא. לא בפרק הבא, באותו פרק. באותו פרק. תסתכלו בפסוק ט"ז. מה? כן. פסוק ט"ז, אתם רואים מה כתוב שם? אז תבונה שתיים נשים זונות אל המלך ותעמודנה לפניו. בסדר, מכירים את המשפט הזה בין שתי הזונות? עוד נלמד את זה בעזרת השם. יפה. ואז בפסוק כ"ח מה כתוב? וישמעו כל ישראל את המשפט אשר שפט המלך ויראו מפני המלך כי ראו כי חוכמת אלוהים בקרבו לעשות משפט. בסדר? ואז כתוב ויהיה מלך שלמה המלך על כל ישראל. בקיצור, זה היה שתי דברים. זה היה גם חוכמה לשפוט את העם, להנהיג את העם, וגם חוכמה, עוד פעם, צריך להבין, הבן אדם בן 12 אומר אני לא יודע לצאת ולבוא, ובוא נכון נותן לו חוכמה להנהיג את העם. ילד בן 12 יכול להנהיג את העם? ריבונו שלם נותן לו את החוכמה לעשות את הדבר הזה. סליחה, זה מה שהוא מבקש. בינתיים ריבונו שלם לא נתן לו כלום. זה מה שהוא מבקש. לב שומע לשפוט את עמך, כלומר להנהיג את עמך, וגם לשפוט בין איש ובין רעהו. הוא לא דיבר על המלחמה, על זה שהוא לא יודע את דברו. זה ממילא. זה ממילא.
ממילא. למרות שבפועל שלמה לא היה לו מלחמות, כי דוד הביא לו על מגש לכסף את כל המזרח התיכון, כבוש, חוץ מאת הערבים בג'נין, שכם וטולקרם. סרט החבר'ה בתוך הארץ הוא לא פינה, אבל כל המזרח התיכון היה כבוש תחת ידיו, הביא לו ככה, ככה. שמו שם נציבים וזה. בסדר? אז הוא מבקש שנתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך, להבין בין טוב לרע, כי מי יוכל לשפוט את עמך הכבד הזה? אני רוצה רק פרומו לפעם הבאה. בסדר? אנחנו נעשה את הסקירה הזאת פעם הבאה. לכאורה לב שומע זה מין איזה חוכמה כזאת. תסתכלו רגע בפסוק י' א', ויאמר אלוהים אליו, יען אשר שאלת את הדבר הזה ולא שאלת לך ימים רבים, לא שאלת לך עושר, לא שאלת נפש אויביך, שאלת לך להבין לשמוע משפט. בסדר? הוא דיבר על בין טוב לרע וכולי, הוא אומר לו, שאלת לך אבין לשמוע משפט, בסדר? הוא טיפה משנה את זה, ואחרי זה בפועל הוא אומר לו בפסוק י"ב, הנה עשיתי כדבריך, הנה נתתי לך לב חכם ונבון אשר כמוך לא היה לפניך ואחריה לא יקום כמוך, בסדר? לב חכם ונבון, ורק תפתחו רגע בדברי הימים, פרק ב', דברי הימים ב' פרק א', שם תראו איך עזרא מגדיר את מה ששלמה מבקש ומה ששלמה מקבל, ואנחנו נפתור את זה בעזרת השם פעם הבאה. פסוק י', דברי הימים ב' פרק א' פסוק י'. אתה, בסדר? חוכמה, ככה שלמה מבקש מהשם, חוכמה ומדע תן לי, דרך אגב, זה ביטוי מאוד יחידי בתנ"ך שנדבר עליו פעם הבאה. וכשריבונו שם מדבר איתו בפסוק י"א, הוא אומר לו אחרי התנחתה שם, אחרי המילה שאלת, ותשאל לך חוכמה ומדע, וגם בפסוק י"ב, כשהשם נותן לו, הוא אומר לו, החוכמה והמדע נתון לך. מה זה חוכמה ומדע? המשך יבוא שבוע הבא. חזק וברוך.